יום העצמאות למדינת ישראל. ביום העצמאות אנו חוגגים את עצמאותה של מדינת ישראל. אך מדוע אנחנו חוגגים עצמאות? האם לפני כן לא הייתה לנו עצמאות במולדת שלנו? האם לפני כן לא היינו עם חופשי בארצנו? נספר כאן את הסיפור המיוחד של עצמאות העם היהודי בארץ ישראל. לפני 2000 שנה התגוררו היהודים בארץ ישראל. הם בעיקר חיו בירושלים ובסביבתה. הם רצו להיות קרובים לבית המקדש. על היהודים בארץ ישראל שלטו אימפריות שונות. היוונים שלטו פה, ואחר כך הגיעו הרומאים. היהודים מרדו ברומאים, ולכן הרומאים החריבו את בית המקדש והגלו את העם היהודי מארצו. חלק קטן מהיהודים נותר בארץ ישראל, ורבים מהם גורשו לארצות הגולה, זאת אומרת לארצות שונות בעולם. היו יהודים שהגיעו לארצות אירופה, ויהודים שהגיעו לארצות אפריקה, וחלקם גם הגיע לארצות אסיה. היהודים חיו בגולה 2000 שנה. לאורך השנים הם קיימו את המסורת שלהם ונבדלו מסביבתם. הם שמרו את יום השבת וחגגו את חגי ישראל. למרבית היהודים לא היה טוב בגולה. הם סבלו מאנטישמיות. אנטישמיות היא שנאת היהודים. היהודים תמיד זכרו את ארץ ישראל ואת ירושלים. כל השנים הם התאבלו על בית המקדש שנחרב ועל הגלות. בתפילותיהם התפללו לכיוון מזרח, בו נמצאת ירושלים והכותל המערבי. הם סיימו את התפילות בתקווה, בשנה הבאה בירושלים הבנויה. הם רצו לעלות ארצה, אבל הטורקים שלטו בארץ ולא אפשרו זאת. הרצל, חוזה המדינה, חשש מאנטישמיות באירופה, וקרא ליהודים לעלות לארץ למרות הקשיים. הוא האמין שמדינה יהודית יכולה לקום, ואמר, אם תרצו, אין זו אגדה. אבל אחרי שלטון הטורקים, שלטו בארץ הבריטים. הבריטים הגבילו את מספר העולים, בגלל שהערבים התנגדו לעלייה. האנטישמיות בחלק מארצות אירופה הלכה וגדלה, והביאה לגלי עלייה גדולים של יהודים לארץ ישראל. בין השנים 1881 עד לשנת 1938-9 עלו הרבה יהודים לארץ ישראל. כאן בארץ ישראל הם הקימו מושבות, הם בנו ערים חדשות, וגם עבדו את האדמה. הערבים בארץ ישראל התנגדו להמשך העלייה של היהודים ולהקמת מושבות וערים חדשות, ולכן הבריטים הגבילו את העלייה שוב ושוב. אבל היהודים לא ויתרו. הם המשיכו לעלות לארץ ישראל בניגוד להוראות הבריטים. בתמונה רואים מעפילים יהודים מגיעים באונייה לחופי ארץ ישראל. יהודי הארץ עוזרים להם לרדת ולהגיע לחוף מבטחים. אוניות שנתפסו על ידי הבריטים הושבו חזרה לאירופה. אחרי מלחמת העולם השנייה ואחרי השואה הבינו מדינות העולם שליהודים חייבת להיות מדינה. בכ"ט בנובמבר 1947 החליט האו"ם לחלק את ארץ ישראל לשתי מדינות, מדינה ליהודים ומדינה לערבים. שמחה גדולה אחזה ביהודים. יהודים מכל רחבי הארץ וגם העולם יצאו בריקודים ובשירים על ההחלטה של האו"ם. מנגד הערבים כעסו מאוד על חלוקת הארץ, והם החלו לתקוף את היהודים.
כך התחילה מלחמת העצמאות. ביום שישי, ה' באייר תש"ח, ה-14 במאי 1948, עזבו החיילים הבריטים את ארץ ישראל. ממש באותו היום, בשעה 4 אחר הצהריים, רוכזו חברי מועצת העם. דוד בן גוריון הכריז על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. מאז חוגגת מדינת ישראל את יום העצמאות בתאריך ה' באייר. יום העצמאות מסמל את היום בו העם היהודי זכה סוף סוף למדינה משלו. לכבוד יום העצמאות מתקיים טקס חגיגי בהר הרצל בירושלים, טקס הדלקת המשואות. במהלך הטקס מדליקים 12 משואות, המסמלות את 12 השבטים. בסוף הטקס השמיים מתמלאים בזיקוקים. עם השנים התפתחו מנהגים שונים לחגיגות בקרב העם היהודי בישראל. יש החוגגים בפיקניק, חלקם מכינים מנגל, ישנם כאלה שאוהבים לטייל, או לבקר בתערוכות של צה"ל. ותמיד כיף לנסוע לחופי ארץ ישראל וליהנות מהמטס של צה"ל. יום עצמאות שמח.